אתה מדבר על האחד מתוך איזו נקודת, אולי מתוך נקודת הבנה מסוימת של האחד. אתה אומר לי לחזור לאחד, אני לא מבין לאן אתה אומר לי לחזור, או לחזור, או ללכת, לא משנה. מה הכוונה אחד? מה הכוונה? לחזור לאחד? מה הכוונה לאחד? לחזור לאחד, להתבונן על האחד. כאילו, מה זה האחד? אני לא מבין מה זה האחד הזה בכלל. מה אתה כן מבין? מה אתה כן מבין? על האחד כאילו? תראה, אתה יודע מה היתרון שאני אומר לחזור לאחד, זה בעצם סוג של הגדרה. וזה בדיוק כדי שתבין. כי אתה יודע מה זה לא. נכון. יפה. אז קיבלתי את התשובה. לחזור לאחד, מה זה לא אחד? עכשיו עוד פעם, זה חיסרון, כי בעצם אמרנו שזה לא משהו, זה כבר עוד פעם לא אחד. אבל מצד שני, של מיכה תחזור לאחד, הכוונה היא תתבונן על הדברים בנקודת המבט שהם שווים. זה דימוי של אחד. זה דימוי, אבל זה לא מלא. למה לא, למה לא? זה גם מלא. זה לא יכול להיות מלא, כי כל הגדרה שנגדיר... היא חסרה. עוד פעם חסרה, כן. מה שאני אומר. אבל זה לא ממש להגיע לאחד. מה שאתה מצביע על איזה משהו. היום בפייסבוק מישהו שאל, האם יש כאן מישהו שהגיע לאחד? ראיתי, לא רציתי לענות לו בכלל. בסדר, בסדר. עכשיו, אז אני כתבתי שם משהו מעניין. אני כתבתי שמה בעצם ההגדרה של להגיע לאחדות. כתבת? עכשיו, מה זאת אומרת להגיע לאחדות בעיניי? בעיניי הכוונה להגיע לאחדות, הכוונה היא שאתה יכול כל דבר... להסביר למה הוא לא נכון, למה הוא רק נכון ולמה הוא רק לא נכון. כל דבר. עכשיו, ככל שאתה מסוגל לעשות את זה יותר, זה לא שאתה יותר קרוב לאחדות. איך אתה יכול להסביר שהוא רק? רגע, אמרתי, אם אתה יכול. אבל אי אפשר. כי אם לא, מה אי אפשר? רגע, רגע, ואי אפשר, בסדר, ואי אפשר. עכשיו, אנחנו, בואו נקודם כל מה אמרתי, יכול להיות שאי אפשר. לא אפשר, מה אמרתי. אתה שאי אפשר, עכשיו שנייה, אמרת, הפכת את האפשרי, זה מחויב. נכון. יפה, עכשיו מה אני אומר? אני אומר, נגיד שמישהו מביא לך איזה תיאוריה, הרבה פעמים אומרים, הוא הגיע, הוא הגיע. מה זה הגיע? מי מגיע? להגיע לאחדות, הכוונה שהתודעה שלך חובה אחד. מה זאת אומרת התודעה? הישות שמודעת לקיומה חובה שהכל אחד. מי מודע לקיומו? השכל. כאילו, התפיסה השכלית. שאומרת זה אני, זה לא אני, שאומרת זה לא אחד, היא בעצם הישות שמודעת לקיומה. החוויה שאומרת זה אני, זה לא אני, ההבנה שאומרת זה אני, זה לא אני, זה בעצם אתה. אוקיי, עכשיו. אבל להגיע לאחדות, הכוונה היא שהישות, החוויה שאומרת זה אני, זה לא אני, היא מגיעה לאחדות. היא בעצם מבינה שאין הבדל בין זה ללא זה, בין הדבר להיפוכו. זה הכוונה להגיע לאחדות. אז מה זאת אומרת להגיע לאחדות? מה את מבינה? להגיע לאחדות זה התודעה. מי מגיע? התודעה. אוקיי. שמבינה שזה אני כנפרד. השכל, שזה השכל. התודעה זה השכל. כי בלי השכל. מה בלי השכל? אם לא היה השכל. אז לא, היה, לא הייתה שאלה. אז אין אני ולא אני. יש אחד. אוקיי. התודעה שכן מודעת לקיומה ולשאר כל מה שהיא חסרה, שהיא מצליחה להבין שהכל אחד, התודעה הזאת, ושתמיד... להצליח להבין שהכל אחד פירושו... להסביר משהו מסוים. לא, זה ביטוי של זה. אבל בוא נדבר. להצליח להבין שהכל אחד פירושו שהתודעה לא מצליחה להבין שזה אני וזה לא אני. עשית על ההיפוך. התודעה שזה השכל... אם השכל שלך לא יצליח להבדיל בין דבר לדבר... השכל שמפריד בין הדברים, מגיע למצב שהוא לא מבדיל בין דבר לדבר, אותו שכל, אז נקרא אחדות. אני אתן לך דוגמה. את רואה פה צבע? כן. איזה צבע זה? תכלת. את רואה פה צבע? כן. איזה צבע זה? נגיד פה, צבע? תכלת לבן. גם תכלת. למה תכלת? זה תכלת? זה צבע? תכלת. זה צבע? עכשיו, את מסוגל להסביר לי מה ההבדל בין זה לזה? אין הבדל. זה נקרא שאת בחוויה של אחדות. הבנת? שאתה לא מסוגל, ואם אני אומר לך, אני רוצה את הצבע הזה ולא את הצבע הזה, אתה לא מבין. לא מבין, מה זאת אומרת? אומר לך, אני רוצה שהקיר יהיה צבע בצבע הזה. זה אותו שכל שעושה את ההפרדה. רגע, זה נקרא שהוא הגיע לאחדות. כן. להבין שהכל אחד, פירושו, לא להבין שזה לא אחד.
ועוד פעם, אני אומר את זה בצורה של הגדרה. כי באמת, אתה יכול להבין שזה אחד, ולהבין שזה לא אחד בו זמנית. בדימוי, בהגדרה. אתה דימוי. להבין שהכל אחד, פירושו, שאתה לא מבין שזה לא אחד. שאתה לא מבין שזה שונה. לדוגמה, נגיד, אומרים לך, איפה אתה רוצה לשבת בשולחן? פה, פה. אתה אומר, מה זה משנה? אומר לך, לא, אבל אם אתה תשב פה, יש אנרגיה כזאת, ואם תשב פה, יש אנרגיה כזאת. אומר, מה? מה אתה יודע? אתה אומר, לא מבין. הוא אומר לך, מה יש? אתה אומר, לא מבין מה אתה רוצה בכלל, נכון? זה נקרא שאתה באחדות. באופן יחסי לנפרדות שלו, כי הוא יצר נפרדות המח הזה, ואתה אומר, לא, לא, אני באחדות, לא מבין מה, לא מבין מה אתה מבדיל. נגיד שבן אדם הולך ברחוב, הוא אומר, איזה כיף לי, איזה מוצלח אני. מה זה נקרא? שהוא בנפרדות, כמו מפריד בינו לבין אחרים. אבל אם הוא לא מבין, גם מה ההבדל? אין הבדל. אז יש אחד שיגיד שזה נקרא כשנחיתות, ויש אחד שיגיד שזה נקרא אחדות. למה כשנחיתות? לא, יש כאלה שחושבים שאם אתה לא חושב שאתה יותר טוב מאחרים, זה כשנחיתות. אבל זה לא רק כשנחיתות, זה אחדות. הנפרדות יש כשנחיתות. מה? אם אתה לא חושב שאתה יותר טוב מאחרים, אם זה שווה בעיניך, תראה, אבל אם אתה חושב שמישהו יותר טוב ממך, זה גם נפרדות. כן, בסדר, בסדר. אוקיי, בסדר. עסקת חבילה, בסדר. מה שאני בא להגיד, להגיע לאחדות, פירושו, להגיע לפרספקטיבה שלא מבדילה בין דבר להיפוכו. עכשיו, כששואלים האם היא הגיעה לאחדות, האם הוא הגיע לאחדות, הכוונה היא... האמת. עד כמה... לא, האמת. השאלה היא, והאמת, מה זה אמת? הוא שאל אמת שם. לא, אתה לא יודע, עכשיו. אז היו שם כמה דיונים, היו שם כמה. טוב. עכשיו, כששואלים, האם בן אדם הגיע לאחדות, אז בעיקרון זה תלוי בעוצמות של אחדות. לדוגמה, אם אתה נגיד פעם חשבת שהפלסטינים צודקים, ועכשיו אתה חושב ש... ואחר כך מישהו אחר, ואחר פעם אחר כך חשבת שישראלים צודקים, ועכשיו אתה אומר שניהם צודקים, או שניהם לא צודקים, זה סוג של השתוות. או אם אתה אומר, זה לא משנה בכלל, זה גם סוג של השתוות. כאילו, יש כל מיני דרגות של אחדות. נגיד שבן אדם רואה שיש בזה יתרונות, ובזה חסרונות, ואז הוא אומר, לא, גם בזה יש יתרונות. אגב, זה יצא לי עוד חדשות, אני לא שראיתי את זה ככה. זה הכל פרספקטיבה. אבל על עצמי זה לא קורה. תסתכל, אם בן אדם אומר, יש בזה יתרונות, אבל גם יש בזה חסרונות, זה סוג של השתוות, אבל זה לא השתוות מוחלטת, כי עדיין הוא עושה הפרדה בין היתרונות של החסרונות. אבל אם בן אדם מגיע להבנה שמבחינתו אין הבדל בין היתרונות של זה לבין החסרונות של זה, שמבחינתו היתרונות והחסרונות של הדבר הם אותו דבר. זה שתיקה. אז זה... אז זה בעצם נקרא אחדות. עכשיו, אלא מה? מה זה נקרא להגיע לאחדות? להגיע? הכוונה היא שבן אדם בעצם חווה בצורה אחידה את הנפרדות הכי גדולה. מה חוויית הנפרדות הכי עוצמתית שבן אדם חווה? חוויית? מה? אני? כן, הקיום. אם על כל הדברים בעולם אפשר לשכנע אותך שאין הבדל, יש רק דבר אחד שהכי קשה לשכנע אותך שאין הבדל, בין אני ללא אני. אני מוכן לקבל שאין הבדל בין זה לזה, מוכן לקבל מה שאתה רוצה. אבל להגיד שאין הבדל שזה וזה, שהאני והלא אני זה אותו דבר, מה זאת אומרת? זה אני, זה לא אני. כן, אני ויש לי נשמה מיוחדת. כן, זה אני לא, זה נשמה מיוחדת לפני נשמה, אבל עדיין אני קיים. אני לא מה שלא אני. כן. אני לא שווה מה שלא אני. לא מוכן לקבל שזה שווה. זה חוויית הנפרדות הכי גדולה בעולם, שהיא שורש הקיום. כן. ואם אתה מצליח לפרק גם אותה, זה נקרא שהגעת לאחדות המוחלטת. תבין? אבל זה תהליך. מה אתה הבנת? מה שהבנתי, לדוגמה, שהסתכלתי תוך כדי שאתה אומר, כאילו, אפילו אם אתה לא תופס, מה שמצחיק שאני חוויתי חוויה כזאת, ואני פשוט כאילו... לא, אבל עדיין חווית את זה חלקית. חלקית. לא משנה, החוויה שהייתה... בוא נגיד... אם אמרת זה אני, אז עדיין היה אני. נכון. נכון? לא משנה. חוויה עדיין כאילו שהיא... לא, אני אסביר לך למה זה לא משנה. אוקיי. כאילו... כי אפילו שהיא לא הייתה זה, אבל היא הייתה עדיין מהפכנית, זה לא שיש אפשרות אחרת. נכון, נכון. אוקיי. זה מה שאני מקווה. עכשיו, כאילו, כשאני בא ואומר... אני מניח שיש שאני, שאני בא ואומר, יש שאני ויש לא אני, אבל אני לא מוכן לקבל בשום אופן
את האפשרות. עכשיו, אם עצם זה שנתחיל לקבל... את האפשרות ש... שאין הבדל. עכשיו, כי אם אין אני... הבדל, אז אין אני. אין אני. אבל כן. יש רק אני. יש גם את ההיפוך. כן. תזכור את זה. אם אין אני, אז יש רק אני. אם אין אני... אז הכל זה אתה. כן. אבל זה גם קצת... אתה מוותר על העני הקטן, אתה מקבל את העני הגדול. רגע, אבל תקלוט, אתה מוותר על העני הקטן, אתה מקבל את העני הגדול. אבל אני עדיין קצת מצד אחד לא מבין את זה, כי אם יש רק אני, אז אין שום דבר. נכון, גם נכון. זה חוויה גם כן. כמו שאמרתי, הכל ולא כלום. אני יכול לדעת לך רק טוב, אבל לא תדע שטוב לך. אוקיי, רגע, לא, אבל אני לא רוצה, אני רוצה לדבר על הנושא של האחדות. מה הבנת? מה זה אחדות? מה הבנת? הרצף זה שאני אעבור, וקודם כל, כן, אז להתחיל להכניס את זה לחיים, להגיד, כן, יש אפשרות שמשלמי. לא, אבל רגע, מה אמרנו? מה זה חוויית האחדות? מי מגיע לאחדות? איך הוא מגיע לאחדות? איזה דרגות יש באחדות? איך מגיעים לאחדות? ומה זה להגיע לאחדות מוחלטת? דיברת על זה? עכשיו, דיברנו על זה. נכון, דיברנו על זה? לא, תסביר יד. תזכיר. אחדות מוחלטת זה שאתה מוותר על ה... לא, זה המוחלטת. בוא נתחיל, מה זה אחדות קודם כל? להבין שאתה לא נפרד. לא, זה המוחלט. שאתה לא מבדיל בין שני דברים, זה נקרא אחדות. אם אומרים לך מה אתה רוצה, את זה או את זה, אתה אומר אין הבדל, זה נקרא אחדות. זה לא מסובך. לא מורכב כל כך. אבל מה הנפרדות הגדולה ביותר? האני, הקיום, אני קיימת. מקום הזמן. אה? של האני. זאת אומרת שהאחדות הגדולה ביותר היא הפירוק של הנפרדות הגדולה. למה שאמרת? למה הרבה של האני? כאילו, מה זה? אכפת לך במקום והזמן, מה זה נלך? לא, זה לא אני. לא אכפת לך במקום והזמן. אני לא אני, זה שם זה היה. אבל אני ולא מקום וזמן, רק אני. אבל בוא, אולי בלי אני אין מקום וזמן. אם אני ולא אני, אז אין מקום וזמן. בסדר, אז נלך, נאחס את זה לאני, כי חוויית האני יותר דומיננטית אצלך. אוקיי, אז מה זה אומר? אז מהי האחדות הגדולה ביותר? לפרק את האני, את המושג הזה אני. האחדות הגדולה ביותר זה אם הצלחת לפרק את הנפרדות הגדולה ביותר. האחדות הגדולה ביותר היא? לפרק את הנפרדות הגדולה ביותר. והנפרדות הגדולה ביותר... ואני קיים. היא ההפרדה שבין האני ללא אני. אוקיי. עכשיו, ואיך בן אדם יודע אם הוא קרוב או רחוק לאחדות? נניח, בדימוי. לא, אבל אגב, שיח האחדות זה שאתה לא מבדיל בין להגיד זה אני וזה לא אני, לבין להגיד זה אין הבדל. כי באחדות המוחלטת אין הבדל בין אני לא אני, לבין אין הבדל ביניהם. כן. זה הכל כל כך אחד, עד כדי כך שאתה יכול להגיד זה אני וזה לא אני, ואין אצלך הבדל בחוויה בין זה אני וזה לא אני, לבין זה אותו דבר. אוקיי. זה האחדות הכי גדולה. כן, ומה הסברנו עוד דבר? הסברנו... כן, אבל לא זה אנחנו דרך גדולה. בסופו של דבר, אם אתה נעלם, נגמר, חלס. כן, לא, אני אומר בדימוי, שכאילו... בדימוי, בדימוי. בדימוי. עכשיו, ומה זה נקרא להגיע לאחדות? הסברנו עוד דבר, שלהגיע לאחדות הכוונה שאתה לא יודע. זה על הצד הנגיד, ההיפוך.